התחלנו כבר פעמיים, נראה לי, לא? כן, נכון. היינו בדיוק. זה כל הדברים הקטנים, ככה המסורה. טוב, הבנו שאנחנו עם מיוחד, עם גדול, לא רק שונים, אלא עליונים מכולם. אם אנחנו שוכחים זאת, למעשה שוכחים את מהותנו. כי הייחודיות שלנו זה דווקא השוני והעליונות והכוללנות, ואנחנו כוללים את כולם. אם את זה שוכחים, אז שוכחים את עצמיותנו. רק בשכחת עצמנו איננו נשארים קטנים ושפלים. בשכחת עצמנו היא שכחת גדולתנו. אז עכשיו הוא יתחיל להגיד מה אנחנו, אחרי שהוא שלל את החזרה מכל היתרון שלנו, הטעות היסודית הזו. עכשיו הוא התחיל להסביר מה זה עם ישראל. נשמתנו מקפת עולם ומלואו. הוא מצג את אותו על בסיס אחדותו העליון, ומשום כך היא בקרבה תמה וכוללת, ואין בה כלל אותם הניגודים והרכבות השונים הרגילים בנשמות עם ולשון. מה הכוונה מקבת עולם ומלואו? כפי שאומר באורות ישראל, אנחנו למעשה תמצית ההוויה כולה. אנחנו לא עוד איזה עם, עוד איזה מרכיב של הפאזל. כלשון הכוזרי, לב שבאיברים, לב של אורגניזם האוניברסלי, זה הכל מקופל בתוכנו. ומי שכך, אנחנו רואים התאחדות בכל, ולא סתם אנחנו מכריזים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, כי ככה באמת אנחנו חיים. אנחנו מאוחדים, אנחנו מציאות אחת, ולכן מסוגלים לראות את אחדות הכל. מה הכוונה אנחנו מציאות אחת? בניגוד לשאר העמים, שלמעשה הכלל שלהם זה אוסף של יחידים. כלומר, אין כלל העם הצרפתי. הרבה צרפתים, 1, 2, 3, 4, 5, זה עושה האומה הצרפתית. אז מה ההבדל עם עם ישראל? יש הרבה בתוכנו שכך חושבים. מה זה כלל ישראל? זה יעקב בוקובזה ושימון לוי ויצחק זלקוביץ' וכו'. אוסף שכל החברה האלו זה עושה עם ישראל. זו תפיסה שטחית ומעוותת. עם ישראל זה לא אוסף של הפרטים, אלא זאת נשמה. הנשמה הזו היא קודמת לפרטים והיא מחיית הפרטים. וגם אם חלילה כל הפרטים ייעלמו, עדיין עם ישראל חי וקיים. זה מה שנקרא כנסת ישראל. נשמה עליונה שקדמה לכל, ושהיא ביסוד של כל המציאות כולה, היא מחיה את הכל. ההבדל זה שאת שאר הבריאות היא מחיה בשלט רחוק, ואת עם ישראל היא מחיה מבפנים, זאת אומרת היא מתלבשת בתוך האומה הישראלית. היא נחתה לארץ, היא התלבשה בתוך האומה הישראלית. זאת הכוונה של כנסת ישראל, עם ישראל. אבל אין עם צרפתי. כמו, אי אפשר להגיד שיש נשמת עובדי חברת טבע. אין מציאות רוחנית כזו. יש מישהו עם רעיון עסקי, הוא הקים חברה כדי להרוויח כסף. להתלבו אליו כל מיני אנשים, לסייע לו ולחלק איתו את הרווחים. אבל אין מציאות רוחנית חיה וקיימת שקדמה למציאות הקונקרטית הזו. זאת מה שאנשים עשו, הם יצרו את המציאות הווירטואלית הזו, אבל אין מציאות לה. לעומת נשמת ישראל שהייתה חיה וקיימת עוד לפני שהיה יהודי אחד בעולם. והיא הולידה את היהודים. היא חוללה את מציאותם.
אז זאת הכוונה שאנחנו מאוחדים, מאוחדים בשורש. כלומר, יש מעין טעות אופטית, לחשוב שאתה והוא, יש לי דברים שונים. זה רק אילוזיה. וכאילו אני אסתכל עליך עכשיו, אני אגיד, האוזן שלך, והגודל ברגל, שני דברים שונים, תראה כמה הם רחוקים. במקרה, זה דברים שונים. עכשיו יותר מזה, אתה בעצמך מורכב מרמח איברים ושסע גידים. מורכב ממיליונים של תאים, מיליארדים של אטומים, מיליארדים של מיליארדים של אלקטרונים. לא, אתה לא מיליארדים ומיליארדים של אישיויות. אתה אישיות אחת, נפש אחת, הזורמת בכל החלקיקים. עכשיו, יש אילוזיה, אנחנו חושבים שאתה גוש, אתה לא גוש, כי אנחנו, אין לנו מיקרוסקופ. יש כל מיני חלקיקים, ויש הרבה יותר ריק, למעשה, אין חומר כמעט, אתה כולך ריק. כל מיני חלקיקים כאלו. הריק הרבה יותר גדול, זאת אומרת, המרחק בין החלקיקים הוא פי מיליון יותר גדול מהחלקיקים עצמם. אז למרות הריחוק הזה, כמות האדירה של חלקיקים, אתה לא מגיע למסקנה להגיד שמה זה אני? זה האוסף של כל החלקיקים האלו, שבמקרה התחברו פה ועשו את אישיותי. בדיוק להפך. יש לי נשמה אחת ויחידה ואחדותית, שהיא אחת. והיא זורמת בתוך כל החלקיקים האלו, ומחברת ביניהם ועושה אותם לאורגניזם אחד. בדיוק אותו דבר מישראל. יש נשמה אחת שזורמת בחלקיק הזה, בחלקיק הזה, בחלקיק הזה. כולנו מציאות אחת. לא כן את שאר העמים. בתור פרטים כן, כי יש חיי עולמים שזורם בכל. אבל אין ישות לאומית צרפתית כזו. אין נשמה במרומים שנקראת צרפת. יש מה נקרא שרי הארצות. השר זה לא בורא. הממונה, המייצג, משהו. לנפש. זה מעין כוח כזה שממונה על התרבות של אותו עם, אבל הוא לא נשמת אותו עם. כלומר, אמא צרפתייה כשהיא מולידה תינוק, הוא לא צרפתי. הוא בן האנושות. בגלל שהוא חי בצרפת, אז יש השפעת התרבות, השפעת האקלים, השפעת הירושה התרבותית וכו', שעושה אותו לצרפתי. הוא יאגר לאזור אחר בעולם, הוא יהיה בין אותו אזור, בין אותו עם, ולא יישאר בו שום דבר קשור לעם הקודם. לא חן עם ישראל, גלה אינסוף גלויות, שמר על זהותו ועל מהותו, כי הוא מציאות אחת, הוא לא פרי של גורמים חיצוניים שהפכו אותו למציאות אחת. אפשר לכבוד את הסאונה, פה לפחות. זה שירו אחד בשבילכם, בסדר, תודה. כן. גם. זה לא נשמות. אגב, זה גם לא מדויק להגיד שרי האומות, זה שרי הארצות. כלומר, הוא ממונה על איזה שטח גיאוגרפי מסוים. אומות הן מתחלפות, פעם זה הגולים, פעם זה מתחלפות. כלומר, המצרים שיש היום, הם לא צאצאיהם של המצרים בתקופת יציאת מצרים. צמחירים, יבלו את הכל וכו', אבל אפשר לומר שהשר הוא מטביע את חותמו עליהם כמו שאז, כי השר הוא לא התחלף. שיש פה סביבתית. אז זו הכוונה שאנחנו מאוחדים. כלומר, האחדות הזאת, היחידה האחדותית הזו, היא שורש המציאות של ריבוי הפרטים בתוכנו, ולא כמו שהרמים. זה ממוטה בכוזרי, בצורה יותר פשוטה, למשל, כפסל בפני אדם, ככה הוא אומר. לכן הוא קורא להם, האומות המתות. זה האומות המתות, אתה מסתובב בצרפת, אתה לא רואה פגרים, יש אנשים חיים. כל אחד ואחד חי כשל עצמו. אבל אין חיים של הקולקטיב. אין דבר כזה. לא היה ולא נברא ולא יברא, אין דבר כזה. אז זה כמו פסל בפני אדם. אתה רואה פסל ממרחוק.
רואה אדם מרחוק. זה לחלוטין. אבל יחי הבדל, שפה יש חיים, פה אין חיים. יש חיים בכלל ישראל, אין חיים בכלל הצרפתי. הם אומות מתות. בסדר? זה מה שהוא אומר. נשמתנו מקפת עולם ומלואו, ומצגת אותו על בסיס אחדותו העליון. כי אתה לא יכול לראות מבחוץ מה שאין לך בפנים. אם אתה כזה, אז אתה יכול להפרין שכל המציאות היא אחדותית. ומשום כך, היא בקרבה תמה וכוללת. בין בה אותם הניגודים והחכבות השונים. אצלם זה החכבות. כמו השולחן הזה, זה החכבה. קצת ברזל, קצת עץ, יצר שולחן. אין נשמת השולחן שמופיע באורגניזם הזה. הרגלים בנשמות, עם ולשון. אתם רואים פה הרב להשתמש במילה נשמות, קצת לדק, באחרונים, לא מדייקים במינוחים. נשמה, נפש ורוח, הרב קוק עם כל גדולתו הוא רק אחרון. אלא אם כן, באותה פסקה אתה רואה שהוא משחק עם שלושת המינוחים. אז כנראה שהוא כן דייק. אבל אם במהלך הפסקה מופיע מילה נשמה, זה לא אומר שהוא התכוון דווקא לממד הזה של הנשמה. כמה נעקו אחר החיים. לפעמים אומרים רוח, לפעמים נפש, מה שיוצאים. אז כמובן אין נשמות לעם ולשם. כבר יש נפש. טוב. גוי אחד אנחנו, אחד כי ייחודו של עולם. זה אמרה מבהילה לכאורה. אנחנו אלוהים. תסתכלו בעמוד קוף כפתת. נדבר פה על מלחמת הדעות, איך היא צריכה להתנהל. יש כל מיני זרמים פילוסופיים של כפירה שמנסים לחדור למחנה ישראל. איך להתמודד עם זה? אז בסוף הוא יגיד איך להתמודד, אבל זה לא מה שמעניין אותי בפסקה הזו. מעניין אותי יותר משהו שולל. ויש כאלו שרוצים להגדיר ישראל מצד נשמתם, ועל פי זה לראות את הניגוד שלהם עם כל הזרמים האחרים. אז נתחיל בפסקה השנייה. בייחוד טועים הם המבקשים להגדיר את היהדות בהגדרות ידועות, כאילו ניתן להגדיר את עם ישראל. כלומר שאנחנו להגדיר, כמובן להגדיר את נשמתה. מצד נשמתה ותוכנה רוחני. וככה הם חושבים לנהל את המאבק במלחמת הדעות עם זרמים זרים, להגדיר את נשמת ישראל לדולתה וכו', ואז ממילא כל הזרמים הנמוכים האלו יתעדו מאליהם. אף על פי שאפשר להגדירה מצד תוכן הגלוי והמוחש ההיסטורי שלה, זה מה שהרב קוק מציע. קודם נדבר על ההגדרה של נשמה, נדבר על הביטוי. כלומר, סימפטומים מאוד מעניינים, מאפיינים מאוד מעניינים של האומה הזו. שהיא נצח, שהיא מלאת חכמים, שהיא מלאת חסד. לא שזה בא להגדיר, אתה אומר, אם יש כאלו ביטויים עצומים, תדמיין לעצמך מהי המהות. אבל זה לא הנושא שלי, מה שמעניין לגבינו פה, זה ההמשך. למה הם טועים? מה שרוצה להסביר. למה אפשר להסביר את היהדות בהגדרה ידועה מצד נשמתה? כי היא כוללת כל בנשמתה. אז אם היא כוללת כל בנשמתה, איך אתה יכול להגדיר? היא כוללת כל בנשמתה. אז איך אפשר להגדיר? מה זה הגדרה? מה זה הגדרה? אני אומר, תגדיר לי את קבוצת A במתמטיקה. אז תגיד לי, A זה ממינוס 7 עד פלוס 15. מה אתה מתכוון לומר? אתה שולל מה שלא זה. זה לא מינוס 8, וזה לא פלוס 16 ומעלה. זה רק הדבר הזה. הגדרה זה לתת גדר. נו, אם אתה אומר שנשמת ישראל כוללת כל בנשמתה, אז אין שום סיכוי להגדיר. כי כל מה שתשלול זה לא נכון, הכל כלול בתוכה. אתה יודע? זה מה שאומר, סתכלו. היא כוללת כל בנשמתה. וכל הנטיות הרוחניות, הגלויות והנסתרות, צפונות הן בה בהכללה עליונה. אין שום דבר שקיים ביקום כולו, מבחינה הריאלית, מבחינה רוחנית, מבחינה נטייתית, שלא נמצא בכלל ישראל. עכשיו תראו את המשך המשפט המבהיל. כמו שכלול הכל באלוהות המוחלטת.
אותו דבר יש. הקדוש ברוך הוא כולל כל, כנסת ישראל כוללת כל. ולכן, כל הגדרה כזו לגבה, כל מי שנעשה להגדיר מה זה עם ישראל, מהי נשמת ישראל, היא קיצוץ בנטיעותיה, ודוגמה להקמת פסל ומסכה לשם הציביון אלוהים. זה עבודה זרה. כמו שתגיד, אלוהים זה הכוס הזה. זה זה ולא משהו אחר. עבודה זרה. טוב, זה כל אחד מבין. טיפשים, יש לך עבוד בפני קוד, בפני פסל וזה. אבל לא כל אחד מבין שעושים פסל קונספטואלי. כלומר, אתה מנסה להגדיר מה יהיה האלוהות. אדם עוד אין הרצאה מרתקת באוניברסיטה, אני אסביר מה זה אלוהים. חכם גדול. גמרת? גמרת להסביר? הגדרת מה זה אלוהים? זה פסל. ולזה אתה סוגד. אתה עובד עבודה זרה? לית מחשבה תפיסה בכלל. שום מחשבה אנושית יוכל לתפוס את מהותו ידברך. אנחנו מעולם לא מנסים להתקרב להבנת מהותו ידברך. אנחנו נפגשים עם גילוייו. כלומר, מה שהוא רצה שנכיר ממנו. וכל גסות רוח שמנסה לתפוס את מהותו ידברך, זה עבודה זרה. זה דבר ידוע. אומר הרב קוק, הוא הדין לגבי כנסת ישראל. כל מי שמנסה באופן קונספטואלי, תפיסתי, להגדיר מה זה עם ישראל, עובד עבודה זרה. כי הוא אינסוף. כנסת ישראל היא אינסוף, כמו שהאלוקות היא אינסוף. אין דבר שקיים שלא נמצא בתוך כנסת ישראל, כי זה מקור כל הקיימות. קודשא בריך הוא ושכינתו. שכינה זו כנסת ישראל. שכינה, כאמור, זה לא שם עצם, אלא שם פעולה. כמו שיש רקידה, אדם רוקד, זה רקידה. אדם שוחה, יש שחייה. אדם הולך, יש הליכה. אדם שוכן, יש שכינה. זה תיאור של פעולה. כשהאלוקות שוכנת, יאמר על זה שכינה. ומה זה האלוקות השוכנת במציאות? זאת נשמתנו. כלומר, אנחנו לא פרי יצירתו ובריאתו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו פעולתו של הקדוש ברוך הוא. אני אחזור לאותו משל שחזרתי עליו כבר 10,000 פעם, אבל לא מזיק. יש אנשים כל הזמן מחפשים משלים אחרים, אבל יש אחד עובד טוב, לא בא להחליף. יש מחלה נפשית, אני רוצה כל הזמן להחליף. אנשים שמחליפים סלון כל יום מים, מחליפים תספורת, מחליפים בגד. זה עובד, למה להחליף? לא, אבל לעשות דרווין ככה. טוב, לתת הרצאה עם כל מיני הבזקים, מרתקים. ככה לא מחנכים. מחנכים אמיתיים חוזרים על אותם דברים מן הרבה. יש לך נגר, בונה, שולחן. עד כאן זה ברור? יש את הנגר? יש את הפעולה של הנגר שהוא בונה? יש את השולחן, התוצאה. עכשיו, על שולחן העבודה, על משטח עבודה של הנגר, אני מפחיד מרחוק על היצירות שלו. הנה פה שחפחף, הנה פה משולש, פה מרובה, אומר חפצים יפים שהוא יצר. ומכיוון שנקצר ראייה, אני לא רואה טוב, זה במרחק של 50 מטר, אני מפחיד עוד בשני חפצים מונחים על משטח העבודה שלו. שזה שני חפצים עם 5 שפיצים, מונחים על השולחן. אני בטעות חושב שהחפצים האלו הם גם פרי היצירה של הנגר. כי הם נמצאים באותו משטח. למעשה זה הידיים שלו. הידיים שלו מונחות על משטח העבודה שלו. עכשיו פה יש שחפחף, פה יש איזה יצירה אחרת. אני עלול לחשוב שזה וזה זה אותו דבר. לא, זה עושה את זה. זה הכלי שאיתו, כלומר היד שלו, הוא בנה את השחפחף. ברור? כנ"ל, יש לנו את הבורא. יש את הפעולה האלוקית שהוא בורא. יש את הקדוש ברוך הוא, האלוקות, והוא בורא. זה הפעולה. ויש פרי הבריאה שלו. הנה, אתם, כל החפצים, כל העצים, כל מה שיש בעולם. הקדוש ברוך הוא, זה ידוע מזה. הבריאה, אנחנו יודעים מי הם. ויש את הפעולה האלוקית, כלומר ידי השם, זה אנחנו. אנחנו ידי השם.
ידיך כוננו ידיך, ידם של צדיקים, זה כנסת ישראל. מי בונה את המקדש? ידיך. מי זה ידיך? ידי צדיקים. ועמך כולם צדיקים. הפעולה האלוקית זאת נשמתנו. אז כמו שהוא אינסוף, פעולתו היא אינסוף. שכינתו היא אינסוף. מציאותו פה היא אינסוף. וזה אנחנו. שכינתה דה כנסת ישראל כתוב הזאת. השכינה האלוקית, הפעולה הזו של אלוקים השוכן, זאת נשמתנו. אז היא מקפת כל, כמו שהכל כלול באלוקות המוחלטת. אין הבדל. מה ההבדל? שהוא תמיד היה קיים, ולעולם יהיה קיים. אנחנו נבראים. זה ההבדל. ותמיד יהיה קיים. קיים. אני השם שלא שיניתי, ואתם בן ישראל לא חיליתם. אין נצח נצחים. והכל כלול בקרבה. אין דבר שזז ביקום שלא בא מתוכן, מתוך נשמתן, שמחיה אותו, מזרימה בו חיים. ומתוך כך, אדם בריא באמונתו, הוא אוהב את הכל. הקדוש ברוך הוא אוהב את בריאותיו. הקדוש ברוך הוא מחיה את הכל. וכך הקדוש ברוך הוא מתעניין בכל, דוחף את הכל להתקדמות, לשכלול, לפיתוח. הוא ביסוד כל ההתפתחות של העולם. אדם מישראל נורמלי. כך הוא צריך להיות. מאוהב, מחובר, שמח בכל. אוהב את כל בריאותיו של הקדוש ברוך הוא. ברור. ואם לא, שידע שהוא קצת מפוספס. אני עדין שאני אומר קצת מפוספס. אומר הרמב״ם שידע שנשמתו מזוהה, הרב קוק, נשמתו מזוהמת. יש אנשים מוזרים כאלו בתוכנו, שבשם כביכול אהבת ישראל, הם מגיעים לשנאת הגויים. זה לא אהבת ישראל בכלל, זה פשיזם. אהבת ישראל מחייבת אהבת כל האדם. כי אהבת ישראל זה אהבת האלוקי הנמצא בישראל. זה מה שאני אוהב בישראל, לא הפעקום שלהם ולא זה. יש בהם נשמה אדירה, שהיא גילוי אלוקי אופטימלי. לכן, בהיותי גם אני ממשיך את האלוקי, אני מחובר למקורי של האלוקים. כאבן השואבת. אז אני אוהב את אלוהים. נו, איפה יש את אלוהים הכי הרבה בעולם? בישראל, לכן אני אוהב את ישראל. נו, אז אני אוהב כל מה שמגלה את אלוקים. עברים, יתושים, בני אדם, צמחים, חוכמה, רפואה, מדע, כל מה שזז בעולם. הכל ממנו חי. אני אוהב את אלוהים, אני אוהב כל גילויו של הקדוש ברוך הוא. אז ככל שאני יותר אוהב את ישראל, זה מביא אותי לאהוב את כל מה שיש בעולם כולו. כמובן, אני צריך לדרג את אהבתי, ולפעמים להכריע ולפסוק מה לפני מה, מה אחרי מה, מה אני מוכן להקריב למען מה. יש סדרים. אני אוהב בני אדם, ואני גם אוהב בהמות. כן, אבל אם האדם לא יאכל בהמות, הוא ימות. טוב, אז אני מקריב את הבהמה למען האדם. בסדר? לא בגלל שאני שונא בהמות, אני מאוד אוהב בהמות. אבל יש יותר אלוקי באדם, לכן כשזה מתנגש, אני בוחר באדם. כנ"ל, יש יותר אלוקי בישראל מאשר באדם. כשזה מתנגש, אני בוחר בישראל. אם זה לא מתנגש, אז אין שום סיבה לפתח איזה יחס של ניכור, שנאה או וכו' כלפי אנשים אחרים. בסדר? ככה אדם נורמלי, ככה אדם בריא בנפשו, באמונתו ויראתו צריך לחיות. כן. עדיין חם מאוד פה. כן, תודה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בו. מי רצה לשאול? כן. ואם יש אנשים או קבוצות שמנסים ונלחמים כדי להסתיר את הגילוי של האלוקים בתורה, גם אז צריך לאהוב אותם כאילו שממש מסכימים, מתעקשים לחסות אותם. מה אומר בעל התניא? פרק למד אותם. מה אתה תניא עכשיו? אתה לא חבדניק טוב. לב של ספר התניא, פרק למד ב'. אומר צריך לאהוב את כולם. נכון. מה לגבי רשעים? שאתה שואל, אז תתבייש במילים. הנשמה הזו היא נשמה קדושה, ברור לך, נכון? זה רק קודש של אברהם יצחק ויעקב. היא סובלת נוראות להיות קבורה תחת גל השפטות. זה מרחם עליה. איזה מסכנה, איזו מסכנה הנשמה הזו.
כמה היא בוכיה יום ולילה. והחכמים מעוררים אהבה. איך הוא כותב? זה לא אומר שאתה צריך להיות אדיש לרע. אוהבי השם שינו רע. אם אתה לא שונא רע, אתה לא נורמלי. תימן שאתה לא אוהב את השם. אתה אוהב את אשתך? כן. בא מישהו ברחוב, יורג לה בברצוף. לא נורא. נחיל. נחיל, פרק לו את הלסת. איזה נחיל. אתה אוהב את אשתך, אז אתה נוקם. אתה שונא מי שפוגע באשתך. אז אדם שמרים יד כלפי ריבונו של עולם, אתה שונא את המעשה הנורא. ואני אעשה את הכל לחסן את המעשה הזה. אבל לא את האדם. כי לא חפץ השם במות הרשע כי משובו וחיה. אז אתה צריך להיות לדמות לקדוש ברוך הוא. אתה צריך לעשות את הכל. לשלול לחלוטין את הרע. עכשיו, לו הייתי יודע שכשאני מכניס לו סתירה, הוא יחדל. והוא לא יסנה אותי גם. אז הייתי מכניס לו סתירה. אבל מסתבר שזה לא עוזר. אני אכניס לו סתירה, הוא יתחזק עוד יותר בעמדותיו. זה לא יעיל. ועוד הוא יסנה, אכפתי שהוא יסנה אותי, אבל אתה גם מכשיל אותו בסביבת ישראל. הוא יסנה את הדת, כי אתה מייצג את הדת. אז גרמת לו להתרחק עוד יותר. מה אפשר לעשות? הוכח תוכח תמיתך, אם זה עובד. אז אתה לא יכול להוכיח לשון תוכחה, אבל אתה יכול להוכיח לשון הוכחה. כלומר להוסיף דעת. לנסות לשכנע. זה הדבר היחיד שנותר לנו היום בידי. כוח הדיבור, כוח הכתיבה, כוח המקלדת. זה הנשק העיקרי. כל נשק אחר מתברך כלא יעיל. מקרים נדירים ביותר, אומר בעל התניא, באותה פסקה. אדם שאתה מאוד מקורב אליו, למשל אתה צועד את צעידתך הרוחנית יחד איתו, חברותך שלך כבר 50 שנה, אוהבים אהבת נפש, אימון מוחלט ביניכם, והוא חטא. אתה מוכיח אותו. לא הולך, מותר לסנוע אותו. כלומר להראות לו פנים זועפות. לא הולך, מותר להגיד לרבו שיסנאו. למה? כי הוא יודע שאם אתה מחמיץ לו פנים, זה לא סתם. כי הוא יודע שאתה אוהב אותו. אז יש סיכוי שיחזור. כל אדם אחר שאינו כזה, כלומר אחד מתוך 7 מיליארד, על זה נאמר, אהוב הדבריות ומקרבן לתורה. אז הוא אומר, כל זה סיכום של, ספר התניא פרק למד ב'. הוא אומר, לא סתם הוא נקט במינוח בריות, כי מה שנותר הוא כבר לא... הממד הישראלי לא כל כך מופיע בו, גם בקושי הממד האנושי. בריאות בדרך כלל משתמשים בשביל בהמות. הוא מתנהג כמו בהמה, אבל הוא בריאה. תואב אותו. על עצם היותו בריאה. הוא מכוון לתורה. אז אין הכוונה שאני עושה כאילו שאני אוהב אותם כדי לקרב אותו לתורה. שזה הצגה. בוא אחי, תניח תפילין. תואב אותו, כי הוא בריאת השם. מצד הפוטנציאל הגדול בקרבו, תואב אותו. וכולי היי ואולי. ואם זה לא הלך, נגיד כתוצאה מזה הוא לא חזר. לא, אז לא נורא, סתם אהבת בן אדם. עדיף להיכשל באהבת חילם, עד שעשית את זה. לא קראת לו. טוב, קיבלת תשובה? זה לא מרף חוק. ספר התניא. אז כנ"ל היום במדינת ישראל נגד כל מיני זרמים וכו' וכו'. כמובן צריך להילחם מלחמת חורמה נגד כל התפיסות המסכנות את קיומה של האומה. בלי שום התפשרות, ולא להיות מופחד מכל הטרוריזם התקשורתי. אנחנו סופרים אותם, והם לא מפחידים אותנו. אנחנו יראים רק מהשם. יש לנו גבורה שיצא ממועדון בכלל. לפני הכל, אתה באמת עובד את השם, אתה צריך להיות גיבור. אומרת, לא סופר אף אחד. מעניין אותך רק הקדוש ברוך הוא בעולם. וכל מי שעומד בדרכך, בדרך הזה לשם, הוא לא קיים מבחינתך. זאת אומרת שצריך להיות אגרסיבי ותוקפני וכו', עם הרבה חיוך וכו'. אתה לא זז מעמדתך בכי הוא זה, בגלל שאנשים צועקים ומחרימים ומקללים
ועושים לך לאשתי נמצי קשרתי, אז מה? הם הבל ורות רוח, הם דחלילים. מי שאין בו תורה הוא דחליל. דחליל זה מפחיד ציפורים, לא בן אדם. ככה אתה צריך להיות יצוק מבפנים, בעמדה של ביטחון מוחלט במיטותה של תורה. ולכן, אתה מלמד תורה, מול המסכים, מול התקשורת, ועומד את האמת הכי ברורה, ולא מפחד מאף אחד. ואתה רק מצפה שיבוא מישהו, כדי לפרק לו את הלסת מבחינה ערכית רוחנית. כמובן, אנחנו לא לומדים באלימות, לא מילולית, וגם לא, בטח שלא פיזית. מה כמה לפרק לו את הלסת? בנימוקים. רק נימוקים. לא הכפשות, לא סופרלטיביים. זה כל, כל זה לא תורם כלום. נימוקים. והאמת תורה את דרכה. הרבה סבלנות, הרבה חיוך, הרבה הומור. הנימוקים האמיתיים כובשים את העולם. לאט לאט, תחזור ותחזור ותחזור, כי השקר לא, אין לו רגליים והכל יפוצץ. זאת ה... זה הקו אופי העיקרי של בן תורה. לגבי זה, רכישת ידיעות. אבל אם אין לך את זה, חבל הזמן שאתה לומד. הרב הוא מסביר את זה בספר מידות חייה, ערך רצון. הכי חשוב בחיים זה לחזק את הרצון. לכן הוא מזהיר מאוד בראות התשובה שאדם מחטט בעצמו על אבונותיו, שלא יאהין לפגוע בעוצמת הרצון, בעוצמת האומץ שלו, עוצמת שמחת החיים שלו, כי זה העיקר, זה מהות החיים. חטא ככל שיהיה חמור, אינו אלא חטא. אבל החיים קודמים לכל. לא לפגוע בחיים, לא לפגוע במהות, לא לפגוע בעוצמת החיים, בשמחת החיים, באהבה עצמית וכו'. זה דבר הכי חשוב. לכן הוא אומר שם במידות ראייה, הכי חשוב בחינוך הילדים, בגיל הרך, לחזק את הרצון. עוד לפני לבדוק האם מדובר ברצון טוב או רצון רע. קודם כל רצון. הילד שלך קופץ מהארון עד המיטה. אז זה מסוכן! יופי. כמה היו? 2 מטרים? עכשיו תרחיק את המיטה בעוד מטר. חזק את הרצון. תפס על עצים, אל תצרח מסוכן. תפס עוד. מה יקרה? ישבור רגל? שישבור רגל. עדיף שישבור רגל, אשר ישבור את הנפש. אנחנו צריכים גיבורים. אחרי שיש לו רצון, יכול להמיס על זה מה שאתה רוצה. את אותם ידיעות, אותם אידיאלים, יהיה מנוע לקדם אותם. אבל אם אין לו רצון, מה זה שם? מוח מלא ידיעות של תורה. אבל הוא לפלף. ברגע הראשון שמאיימים עליו, הוא מתקפל. וזה המציאות. פוליטיקאים נוחצים, אתה תגיד את זה, אנחנו לא נתמוך לך בכלכלית, נסחוף אותך, נוציא פשיקלים שהקשרות שלך היא לא קשרות וכו' וכו'. מוריד את הראש. זה לא תמיד חכם. הוא חמור נושא ספרים. כלומר, זה שיש לו הרבה ידיעות מה זה תורם לי, תכלס. היום יש לך מאגרי מידע הרבה יותר מוצלחים. מחשבים. לחץ על כפתור, וופ, שחט הכל על המקום, הרבה יותר טוב מכל תמיד חכם בעולם. הרבה יותר זמין, הרבה יותר מהיר, שיטות החיפוש הרבה יותר טובים. אז מה אני צריך אותו? זה לא תמיד חכם. זה ספר. יש פה ספרייה עם כל השס. נו, זה עוזר משהו? הוא יכול להילחם נגד רשעים? הוא יכול לקדם אידיאלים? לדפים, מתים. תורה חיה, זה אדם מלא רצון לעשות את הטוב, ושום דבר לא עומד בדרכו. אז זה התחיל בילדות, ברצון סתם להשיג כל דבר שמעניין אותו. וההורים לא חסמו את זה. אז יש לו רצון ברזל. אז בהתחלה הוא רצון להכניס גול, רצון לעקוף את החבר שלו בשחייה. רצונות מטופשים, לא משנה. החפץ הוא מטופש. אבל עצם העוצמה הזו, להשיג את המטרות, ולא לעצור בפני שום מכשול, זה המנוע. זאת הדינמיות העיקרית של האישיות. אחר כך צריך לעשות החלפות של מטרות. כל נרדוף אחרי עוגות וכל מיני אבלים. אתה רודף אחרי בניין הארץ, אחרי קיבוץ גלויות, אתה חונן לאדם דעת, השיבה שלכם כבר ראשונה.
זה החפצים שאתה צריך לרצות ולהילחם עבורם. ובחיים, אי אפשר לקדם שום דבר שהוא בא בלי מאבקים. החיים זרועים, בעיות וקשיים ומשברים, והרבה רשעים שלא רוצים שהטוב יופיע בעולם. הם נלחמים נחמת חורמה נגד הטוב, הם יעמדו בדרכך. אם אתה חלשוש, יעשו לך, אתה תברח. אם אתה חזק, לא מתחשם. דורך עליה וממשיך. כיף אותם בעדינות, בחייך, לא משנה. לא סופר אותם וממשיך. כי יש לך רצון ברזל, יש לך פה מנוע של טנק בתוך הבטן. לא איזה קורקינה את אחת. אז הרצון זה הכי חשוב. אחר כך, על גבי זה, נותנים את הידיעות, שזה התורה. על מה אתה צריך להילחם? למה דיברתי על זה? תרגיל לזיכרון. אף אחד לא זוכר. טוב, לא חשוב, זה סתם היה. טוב, נעזור לנושא שלנו. טוב, זה הסברנו, הסברנו לפסקה שלנו, מה שהוא אומר, שאנחנו כוללים את הכל. נשמתנו מקפת עולם מלואו, ומצקת אותו על בסיס אחדותו העליון, ומשום כך היא בקרבה תמה וכוללת, ואין בה כולל אותם הניגודים והרכבות השונים הרגילים לנשמת המלשון. אז אצלם הם מלאי סתירות, חומר ורוח, בין גוף ונפש, בין פחת וכלל, בין פוליטיקה ודת, הכל שניות. ואצלנו הכל אחדות. לחבר שמיים וארץ. כי אנחנו יודעים שהכל בא מעת השם אחד ושמו אחד. גוי אחד אנחנו, אחד כייחודו של עולם. למרות שלפעמים אנחנו נראים מפוזרים, דור עם אחד מפוזר בין העמים. אבל אנחנו בהזדמנות הראשונה שוב מתאחדים במהירות הבזק. זהו עומק טבענו הרוחני שיש בנו בכוח. והדרך ההיסטורי שלנו, ההולכת מהלכו בדרכים שונים, בדרכי אורה העוברות בין הררי חושר וסלמוות, הוא מדריך אותנו להוציא את עומק טבע אבייתנו מן הכוח אל הפועל. כלומר, בפוטנציה אנחנו אחד. בפועל, כל יהודי תלוי מרמתו. יש כאלו שחושבים שטוב להתנתק מהם ישראל, יש כאלו חושבים שטוב לסנות ישראל, יש כאלו שמכניסים דעות הרסניות לתוך עם ישראל. אז הקדוש ברוך הוא, שהוא אדון כל המעשים, בעל המלחמות, הוא המנהל את ההיסטוריה. כל מה שהוא עושה זה כדי להביא אותנו להחצין את הפוטנציאל הזה, ושאחדות תופיע במודעות שלנו. כלומר, לפעמים בנועם, ולפעמים במרירות. יש מצבים שהצלחות מסדירות על ישראל גורמות התלהבות אדירה, ואז האומה מתלכדת. יש מצבים שמעמיד כנגדם מלך קשה כאמן, וככה הם מתארדים. את האומות לוחצות עלינו ומכניסות את כולנו לאותו שק. אז אנחנו מתוודעים לכך שאנחנו שייכים כולנו לאותה מציאות. זה לא משנה. הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק איזה אירועים אנחנו צריכים לעבור כדי להגיע למלוא המודעות הזו שאנחנו אחד. כי בפועל, זאת אומרת, בצד האמת אנחנו אחד, לפעמים אנחנו מתבלבלים. אז כל התהליך ההיסטורי הארוך שעברנו, עם עליותיו ומורדותיו, הוא נועד רק לדבר הזה. כל הדברים הקטנים, הנדרשים לכל עם ולשון, בעצם עניינם, הם טבועים בנו במטבע הגדולה של כללותנו. כלומר, גם הדברים הכי טריוויאליים, שלכאורה דומים למה שיש אצל עמים אחרים, זה רק מראה חיצוני. הם נובעים מגדלות והם הולכים אל הגדלות. יש ברמב״ם, בהקדמה למסכת אבות,
אומר לא ללכת שולח אחרי המראה של הדברים. אתה אומר כלב אוכל, חמור אוכל, דקל אוכל, אדם אוכל. נו, זה אותו אכילה. לא, שיתוף השם בלבד. זאת אומרת, מה שמתהלך לך במוח כשאתה אוכל, כשכלב אוכל, זה לא אותו דבר. כלפי חוץ זה נראה אותה פעולה, שיניים שלא לעשות. אתה מתחתן, וגם קוף מתחתן. נו, כלפי חוץ זה אותה פעולה, זה חיבור מיני. כן, זה לא בדיוק אותו דבר. תראה כמה זמן לוקח לך לצאת לשידוחים ולשקול וזה וכולי. הוא לא עושה כל החקירות האלה. דחף מיני, מתחתן. אחר כך הוא עובר, אבא בתור, אבא בתור, אבא בתור. אז אתה רואה שזה לא אותו דבר. זה רק נראה ככה כלפי חוץ. אז כשאתה רואה פעולות חיצוניות אצל שאר עמים ואצל עם ישראל, אתה אומר זה אותו דבר. זה נובע מעומק של נשמה אחר לחלוטין. לכן זה יונק מסיבות אחרות, וזה מביא בסוף לדברים אחרים לחלוטין. זו אחת הסיבות למעשה שאסור להתדיין בהחכאות של גויים. למה? מה רע בזה? הם רואים כמות. למשל, דפקת לי את הרכב. ואני יודע, אני מכיר קצת את החוק. הולך פה לבית משפט חילוני במדינת ישראל, שדרך כלל של גויים. חייבו אותך 500 שקל. ואם ילך לדין תורה, גם יחייבו אותך 500 שקל. נו, אז בדיוק פה בשכונה למטה יש לי בית משפט חילוני. ובית הדין הרבני, הוא נמצא בחיפה, צריך לנסוע שעתיים. אז בשביל מה? תכלס, פרגמטית, זה אותו דבר. אז נלך, בית משפט. אם זה היה שונה, אתה אומר, בסדר, זה גזל, בית משפט יחייבו אותו 600 שקל, וזה לא כדין, אז אני גזלן. לא, זה יוצא אותו דבר. אני התייעצתי, שאלתי לפני שאני מגיע אותו דבר. מי שעושה את זה, מרים יד בתורת משה רבנו. אסור להתדיין בהחכאות של גויים. למה? על פניו זה נראה אותו דבר. השאלה, ממה זה נובע? יש פסקה בערפי לתואר, הרב קוק מסביר את זה. כל משפטי הגויים, המשפט, יש לו שני מקורות, אחד טוב ואחד רע. אחד רע, זה איך האדם הזה מעיז לגעת ברכוש שלי. אני צריך לנקום. על זה שהוא העיז לגעת ברכוש שלי. צריך לנקום. שילמד. זאת אומרת, זה נובע מגישה אגואיסטית, אגוצנטרית. אתה מבלבל את המוח בקיצור. אז אני ארביץ לך. כן, אבל כל אחד ירביץ אחד לשני, זה תהיה אנדרלמוסיה. אז אנחנו סוחרים שכירי חרב, שירביצו לעבריינים. מה זה שכירי חרב? מערכות המשפט. יש שופט, כך יש שוטרים, הולכים, כסחים אותו, מכניסים אותו לכלא, שירקב שמה, לא מעניין אותי. טוב, מה שמעניין אותי, זה לא לחנך אותו שלא יגנוב יותר בגלל שאני רוצה להעלות הרב המוסרי של החברה. שלא ייגע בשלי. כלומר זה נובע מאגואיסטיות. מה יהיה איתו? לא זה זה, לא מעניין אותי. הוא גנב לחם, נכניס אותו אחרי סורגים. ומה יהיה איתו שם? באותו טיים רוצח. הוא עובר שם איזה השתלמות. עד עכשיו היה סתם גונב לחם. ילמד אותה דברים יותר מעניינים. איך שודדים בנק, ואם יש שוטרים בדרך, מחסלים אותם. אבל הוא הולך והידרדר. מה זה מעניין אותי? העיקר שלא ייגעו לי בלחם שלי, לעזאזל כל האחרים. אז זה נובע מדבר רע. זה נובע מנטייה רעה מאוד, של נקמנות. זה אומר, ככה הם כל המשפטים של הגויים. משפטים לישראל. הגויים זה מבוסס על זה. בתוך עם ישראל, מלחמה אחת לישראל. ומה יהיה המלחמה הזו? להיטיב את העולם. לקדם את העולם אל הטוב. כלומר, זה שאנחנו מענישים עבריין, זה לא בגלל טינה כלפיו. זה דרך חינוכית, למה נלמד שלא טוב לעשות רע. ואז יש דווקא מינות למעשה. כי אם זה מה שמעניין אותי, זה לתקן אותו. אז אני לא אזרוק אותו סתם בבית כלא, זה לא יעזור הרבה. אני צריך לעשות לו תהליך של שיקום.
גנבת משהו, אתה צריך להחזיר. אין לו כסף. טוב, אז אתה תהיה עבד. כלומר, תעבוד בחינם אצל מישהו אחר. אבל לא נשים אותך במשפחה של פושעים. תהיה עבד במשפחה של צדיקים. תלמד איך חיים. תלמד איך האבא מדבר עם הילדים, איך הוא מדבר עם אשתו, איך הוא הדין נפש, איך הוא אדם מוסרי. תהליך שיקום. עכשיו, כשאתה רואה כלפי חוץ, זה גנב לחם, נתנו לו עונש כזה, זה נובע, השאלה ממה זה נובע. זאת אומרת, לפעמים רואים את ההפרש, כפי שנתתי את הדוגמה. לפעמים לא רואים את ההפרש. זה נראה אותו דבר כלפי חוץ. הכל הוא על פי הנטייה הפנימית. כי הכל מתחיל מהשורש. גם אם הענפים דומים, השורש הוא שונה, הלשת בפנים הוא שונה. אם זה לא נראה כלפי חוץ. זה מה שאומר, כל מה שיש אצל הגויים, לפעמים יש אותם דברים בתוך האומה הישראלית. אבל זה נובע מנשמה גדולה מאוד. לכן המעשים הפיוטיים האלו הם מלאי גדולה. אל תתבלבל. אי אפשר לנו לקצוץ ענף אחד מעץ חיינו הגדול והענף ולתת לו מלאך ויניקה בפני עצמו. כלומר, אנחנו לא מוכנים לוותר על שום נטייה, על שום אדם, שום זרם, שום קט מתוך עם ישראל, כי הכל שייך לאחדות הזו. ואם קורה תופעה כזו, כן? מישהו מעם ישראל או מכל האומה? פה אנחנו אומרים על האחדות של עם ישראל. לא יידח ממנו נידח. נגיד, טוב, הזרם הזה ניפטר מהם. הקבוצה הזו תתנתק. או הוא ירצה להתנתק, לא ניתן לו. אי אפשר לנו לקצוץ ענף אחד מעץ חיינו הגדול והענף ולתת לו מהלך ויניקה בפני עצמו שילך לנהוג למקום אחר. לא. אחינו בשרנו עד. כל היש שבנו יתעורר ויתנגד על זה במלוא עוז כוחו הפנימי והרגשת הצעיותו. תהיה בין תגובה אינטואיטיבית של האומה כולה שלא תיתן לדבר הזה להיעשות. עכשיו הדרך הארוכה ההיסטורית של עם ישראל שואפת להקמה גמורה לתחייה. אותנו ואת כל אשר לנו, צחור לא ייפול ארץ. כל זה זה להביא אותנו לידי מודעות של מה אנו ומה חיינו. ושנגיע למסקנה שאנחנו מציאות אחדותית אחת, ומתוך כך לא מוכנים לוותר על אף אחד, על שום זרם, שום חשיבה. כל דבר אפשר להעלות אותו. גם דברים שנראים נפולים, בתוך עם ישראל לעולם זה לא יונק מדבר נפול. זה גודל שלא ידע להתבטא נכון. אנחנו נחזיר אותו לגודל. יש הרבה טעויות למשל שעם ישראל עושה היום. למשל צהל, יש לו ערכים מוזרים מלשון המעטה. להיזהר, לא להפיל שערה אחת של חפים מפשע וכו'. יש אפילו ראש מפלגה שמתבהר מכך, כדי לא לפגוע בחפים מפשע שעל החיילים הם נהרגו. זה חטא. זה טומאה, המחשבה הזו. כן, אבל ממה זה נובע? מקטנות או מגדלות? זה טומאה. לא נתבלבל. בואו נהיה הלכתיים. המלחמה היא טוטלית. להלכה, מי שנמצא בסדר הקרב חייב מיתה. לא דופק חשבון. לא היית צריך להיות פה. זה חטא. זאת אומרת, לא באנו פה לתת לגיטימציה לכל היבוטים המוסריים האלה. אתה יודע שכל החיילים עוברים תדרוך של שטיפת מוח על תואר הנשק. זאת אומרת, מה הוא חייל טוב? חייל שנוצר את הנשק. קיצור, אל תשתמש בנשק. זה קשקוש אחד גדול. נשק זה כדי להרוג אויבים. וזה חוסנו של הצבא. זה חטא. אבל ממה נובע החטא הזה? שפלות, אגואיסטיות, קטנות, לא. עודף גדלות, עודף אהבה, עודף רחמנות. אז זה חטא של גדלות. חטא של גדלות לא מטפלים בו כמו חטא של קטנות. אתם מבינים? תרפיה צריכה להיות שונה. אם זה אדם קטן, אז הכל שירי, מה לחפש? צריך לחסן את הנטייה הזו. אבל אם יש נטייה שהיא מאוד גדולה,
שמתבלבלת, ובסוף היא מופיעה בטומאה. אז מה צריכים לעשות? להחזיר לשורש, לשמר את הגודל הזה, ולהסביר איך מנתבים אותו נכון. טיפול אחר. ובגדול מה שמסביר הרב ומאמר הדור. הדור הזה הוא רם וניסה מצד אחד, וגם שפל מאוד מצד שני. אתה רואה שהיום עושה הרבה עבירות, חלל שבת, עריות, בלגן, כולי. אומר, הדורות הקודמים, כשעם ישראל חטא, זה היה בגלל שפלות. חיפש הנאות, האגואיסט, רוצה להתאמץ, עצלן, נהנתן, תאפתן. ואז מצד אחד, נשים וקוטט את התמוז, מצד שני, שוד ושבר, מצד שלישי, עינוי אלמנות ויתומים, ריקבון טוטלי. ככה זה מתואר בתנך. הדור הזה, מוזר הוא אומר. יש בו אנטגוניזם. אור וחושך משמשים בעירובים. אותו אדם שאתמול חילול שבת, שלא עלינו, בילת הלילה עם זונה. למחרת, הוא עוסק בחסד אדיר עם אדם זקנה. מחרתיים הוא מוכן לתת את החיים שלו להצלת כלל ישראל. אז זה לא אדם שפל. אדם שפל לא נותן את החיים שלו לאחרים. הוא הורג אחרים למענו. אדם שפל הוא לא נדיב. הוא גונב כסף של אחרים. הוא נדיב ומחלל שבת. הוא נדיב וזונה. הסימן שהוא לא קטן. שומן שיש לו גודל, והוא לא רואה במה ההלכות האלו מבטאים את הגודל שלו. הוא חושב שזה ארכאי. זה ישן, לא שן, פרימיטיבי, חשוך. לכן הטיפול הוא אחר. אם באמת הוא היה קטן, תן לו קצת מכות. הוא יחדל. כי הוא יודע שהוא לא בסדר, רק שהוא נמשך לתאוותיו. הוא לא קטן, הוא עושה את זה כפרינציפ, כעיקרון. הוא אדם גדול. אז הטיפול הוא אחר לחלוטין. מאמר מאוד חשוב. ולמה אתם מאמר הדור? אתה מתחיל עם הרוטף, מאמר הדור. אז אתם לא חיים בדור. מי שלא למד מאמר הדור, הוא לא מבין תורה שקורה בדור. אז מן הסתם אתם מרירים ומתוסכלים. כי יש הרבה תופעות שליליות. אדם בריא בנפשו, ואוהב את השם, אוהב את התורה, הוא רואה תופעות שליליות, אנטי מוסריות. זה מעציב אותו, מתסכל אותו. מה יהיה, מה יהיה. תלמד מאמר הדור, תחיה כל היום. תבין איך התופעות השליליות האלו הם סימפטומים של גודל שלא מצא ביטוי. אז הטיפול הוא אחר לחלוטין. זה גם מופיע הרבה באורות התשובה, אבל בעיקר המאמר עוסק בזה, זה מאמר הדור. טוב, לכן אני אומר, לא נוותר על אף אחד. גם הזרמים האידיאולוגיים שנראים כסותרים לחלוטין את התורה, סותרים את הלאומיות, סותרים את האנושיות הפשוטה וכו', צריך לראות מה נקודת החיוב שיש בהם שהלכה לאיבוד, התבלבלה לכיוונים לא רצויים, ולהחזיר אותה לשורשה. ככה מטפלים בדור, ולכן לא נוותר על אף אחד. יש הרבה אנשים שעסוקים בלחתוך את המצל כל הזמן. זה רשעים, זה ערב רב, זה עמלק, כולי. לרוב מי שאומר את זה, הוא כזה. מי ששואל אחרים, בגלל שהוא כזה. הוא באמת מזרעו של עמלק, הוא באמת ערב רב. והקדוש הוא שונא אותו. מי שמדבר קטגוריה על בניו של הקדוש ברוך הוא, הקדוש הוא שונא אותו, אומר. יש כאלו אנשים שחושבים את עצמם, לרבנים, למעשה הם רעבנים, הם עסוקים כל הזמן ולהוציא דיבה על עם ישראל. הם לא ערב רב, והם לא עמלק, הם לא כלום. הם בנים אהובים למקום. טועים בדבר משנה. יש החושבים שהשמאלנים הם בוגדים. שמאלנים הם נחמדים מאוד. הם אוהבי ישראל לא פחות ממך. הם מוסרים נפשם על עם ישראל לא פחות ממך. ולמרות שאידיאולוגית הם נגד לחלוטין בכל ההתיישבות ביהודה ושומרון, הם מתגייסים והם שומרים על היישובים ביהודה ושומרון. כל כך הם מלא אהבה לעם ישראל. נגד לא את הדבר הזה. ללכת נגד האידיאולוגיה שלך, בגלל אהבת ישראל. מה שהם חושבים, ובטעות, שזה מסכן את מהלך האומה, הדבר הזה. טוב, הם טועים. צריך להסביר להם מה טעותם.
זה לא בגלל שאתה תשלול אותם לחלוטין, תגיד שהם בוגדים, אתה תקדם את העניין. אתה שולל את האידיאולוגיה, לא את האדם. אתה שולל את האדם. ברגע שאתה אומר הוא בוגד, אתה שולל את האדם. אתה יכול להגיד, המחשבה הזו היא לא לטובת ישראל. אבל האדם שעושה את זה, הוא לא עושה כי הוא מחפש רעה לישראל. הוא רוצה טובת ישראל. בדיוק כמוך. אתה מת על עם ישראל, נכון? אתה מוכן לכל למען עם ישראל. גם הוא. עכשיו הוא חושב כמה דברים. קודם כל, עם ישראל שהוא המציל והמוסרי, לא יכול להתנהג בכזאת פראות לשלוט על עם אחר. ככה הוא חושב. צריך רק להסביר לו. אנחנו לא שולטים על אף אחד. אז הוא ארצנו. הם פה תושבים זרים. אבל כל כך הוא עבר שטיפת מוח, שהוא התחיל להאמין בזה, שיש עם פלסטיני, שלא היה ולא נברא, מעולם לא היה עם פלסטיני, עד עצם היום הזה, אין עם פלסטיני. יש ערבים. גם ערבים זה מילה גדולה שלא אומרת כלום. כי יש מלא שבטים, מחולקים אחד בשני, ויש חמולות ששונאים אחד את השני. אין עם ערבי פה בארץ ישראל. יש כל מיני קבוצות, שונות ומשונות ומגוונות, ומנוגדות. בשביל רווחים פוליטיים זולים, יש כאלו הגדירו את השקר הזה שנקרא העם הפלסטיני, שהוא התחיל לפני פחות מכמה עשרות שנים. אבל כל שקר אתה אומר ואומר ואומר ואומר, בסוף זה חודר. והתקשורת עסוקה בזה כל היום, פלסטיני, גם תשימו לב, הם גם לא אומרים פלסטיני, אומרים פלסטיני. למה? כי ערבים אצלם אין פה. נכון? איך אומרים? עושים שיבוצים. כי אין פה בערבית. יש או בית או פה. פלסטיני. אז זה שטיפת מוח על ידי המינוחים. מדברים את אותה שפה. הם קוראים לעצמם פלסטינאים, גם אנחנו קוראים פלסטינאי, ולאט לאט אתה דופק למסמר במוח, בסוף זה נכנס, לכולם רואים, העם הפלסטינאי, האומה הפלסטינאי, הרשות הפלסטינאית, כל זה שקר וחזר. עכשיו, אותו האדם הזה, שהוא לא זכה כמוך לגדול על בחיי התורה, הוא לא... זה לא בדיוק הספרים שהוא עסק בהם, מבין? משהו קטן ושומע את השטויות האלו, הוא בלם. ומכיוון שיש לו נטייה רחבה של אהבה, של אומניות, של טוב, של מוסר, הוא אומר, לא יכול להיות, עם התנך, עם הטוב, עם היושר, מדכא עם אחר, מה אנחנו ננסה בו אפרטייד? זה הסבר אחד, מוסרי. הסבר שני, פרגמטי. אני רוצה מדינה יהודית. אם בסוף יהיו פה מיליונים של ערבים, באופן דמוקרטי, ישתלטו לי על המדינה. כלומר, זה לא מאהבת הערבים, זה משנאת הערבים. זאת אומרת, בשמאל, לא תמיד זה נובע מנטייה אידיאליסטיות. לפעמים, דווקא מעודף אהבת ישראל קנאית, והם רוצים מדינה יהודית ודמוקרטית, כי אתה יכול לחיות היום במדינה טוטליטרית. מה, אנחנו נהיה חשוב כזה טוטליטרי, חייבים להיות דמוקרטיים. נו, אז אם אתה מאפשר לערבים לגור פה בארץ שלך, והם חלק מהמדינה, באיזשהו שלב תצטרך לתת להם אזרחות. ברגע שיהיה להם אזרחות, יהיה להם זכות בחירה. זכות בחירה, באופן דמוקרטי יהיו רוב, וראש ממשלה יהיה ערבי. והרמטכ"ל יהיה ערבי. שר הביטחון יהיה ערבי. הכל אפשר באופן דמוקרטי. אז זה הזוי. בוא נעצור את זה, נעשה שתי מדינות, הם שם ואנחנו פה. אף פעם לא חשבת להיכנס לנעליים של שמאלני ולהבין את הרציונל שלו. כי שטפו לך את המוח, ששמאלני הוא בוגד. שמאלני הוא בוגד, הוא יהודי יקר וטוב. טועה בדבר משנה. בדבר מצווה. רוצה את טובתם של ישראל. בדיוק כמוך. טועה. איפה שהוא הרב זה יתנגש? בין מה למה? בין הסתגלות פנימית. אם עכשיו אותו שמאלני, אני אומר שדרכה לא נכונה. נכון. עכשיו לא רק שמאלני, אותו אחד גם שלומד כמון מרה, חושב אחרת. נכון. זה מדי שהוא יתנגש. קוראים לזה מחלוקות. בדיוק. עם ישראל הופך את מחלוקות. 4,000 שנה אנחנו חולקים. אז לאן זה יוביל? העיקר שאין פה רודי לבבות. לאן זה יוביל? מחלוקת זה לגיטימי, זה בסדר גמור. מצוין. בוא נתן לך דוגמה. מה אתה רואה עכשיו? אתה רואה את זה, נכון? ואני רואה את זה. אנחנו חולקים. האם הטבלט הזה זה זה? או זה זה? והוא אומר, זה זה. והוא אומר, זה זה. כולנו חולקים. צריך לקבץ את כל העדרים. הוא אוחז בחלק מהאמת, הוא חלק מהאמת, הוא חלק מהאמת, אני חלק מהאמת. אז אתה תחשוב
שגם בתחום הדעות התורניות אתה תופס את כל האמת בעיניים. זווית ראייה אמיתית יש לך. אבל גם הוא יש לו זווית ראייה. וגם הכופר הזה בתורה יש לו זווית ראייה של התורה האמיתית. כולם, אני אומר. כל שכן, מי שלומד. כל שכן, מי שמקיים מצוות. כל אחד תופס חלק מהאמת. שמחפש את האחדות? לא, אז ככה. כתוב, בעקבות עד המשיכה, האמת תהיה נעדרת. מה זה נעדרת? לא קיימת. נעדר, נכון? אומרים חז"ל, מה הכוונה נעדרת? נעשית עדרים עדרים. כל עדר, כלומר כל קבוצה בעם ישראל, חושבת שאצלה כל האמת, כל היושר, כל הצדק. גם הוא חושב אותו דבר. ככה אי אפשר להגיע לאמת, כי זה שקר. אני לא אוחז בכל האמת, בכל הצדק, בכל היושר, אלא בחלק. וגם הוא בחלק, וגם הוא בחלק. מתי תהיה אמת? שנקבץ את כל העדרים. מה שהרב קוק אומר. הגיע הזמן לקבץ את כל העדרים. כלומר, לעשות את הפאזל הזה. אתה נולדת עם נטייה לאומית, אז אתה רואה את הכל מזווית הראייה הלאומית. נולדת כזה, קיבלת חינוך כזה, וכו' וכו'. הוא נולד עם נטייה אוניברסלית, אומנית. אהבת האדם, מרגיש מחנק בנטייה הלאומית. מה זה הקטנות דמורין הזה לחשוב רק על עמך? תחשוב על כולם. יותר רוחב אופקים. אז הוא רואה את הכל בזווית ראייה אומנית. אני אמחיש לך את זה. שלושה יהודים לומדים תל"ך. יש לך דוס אחד, יש לך לאומי חילוני, ויש לך אוניברסלי חילוני. מתחיל לדפדף. מה אני עם שבת, כשרות, זה ממש מעניין, זה תנ"ך טוב. מה זה פה? כיבוש הארץ? לא, לא. פג תוקפו, פיקוח נפש דוחה את הכל. ואהבת לך, כמוך רק יהודי. תמר. עכשיו הלאומי קורה. שבת, שטויות, כשרות, קשקוש, תפילין, פיגור. כיבוש הארץ, מצווה הכי חשובה שבתורה כתוב ברמב"ן שכולה כנגד כל המצוות כולם. הוא צודק, זה כתוב. באוניברסלי, שבת, שטויות, כשרות, פיגור, זה. ואהבת לרעך כמוך, כל בני אדם, עלו פרוס לחמך לרעב, איזה תורה. מישהו אמר שקר פה? כולם אמרו אמת. סלקטיבית, לפי נטיית ליבו. לקבץ את כל האדרים. שבת נפלא, כיבוש הארץ נפלא, אהבת האדם נפלא. הבנת? לבנות הרמוניה ונקות. זה מה שצריך לעשות. זה מה שנקרא הקודש העליון. אנחנו נגיע בזאת השם, זה בפרק י' ח' מה שאני מסביר את זה. מהקודש העליון, מקודש הבריך הוא מופיע בעולם שלוש מגבילות. נטייה אינדיבידואלית, פרטית, שלרוב היא הולכת עם נטייה דתית. נטייה לאומית ונטייה אוניברסלית. ושלושת הקווים האלו הם גילוי השם בעולם. והקדוש ברוך הוא מעל כולם. הקדוש ברוך הוא גם רוצה בקיום הדת, גם רוצה בהתייחדות הלאומית הישראלית, וגם רוצה את כלל האדם. אבל בעולמנו יש אנשים שבמבנה אישיותם, התחכובת של שלושת הנטיות היא באחוזים שונים. כלומר, גם אצלך יש נטייה דתית פרטית, יש לך נטייה לאומית, יש לך גם נטייה אוניברסלית. השאלה כמה אחוזים. אתה מבין? יכול להיות אדם שהוא מוכר בצורה כזו. 90% דתיות פרטית, 5% לאומיות, 5% אוניברסליות, מן הסתם הוא יבחר ש"ס ודגל התורה וכו'. יש אדם, הוא נולד, או בגלל בכי חינוך, 90% לאומיות, או 99% לאומיות, אז יבחר בן גביר, למשל. שבמקרה הוא גם דתי, אבל גם הוא לא היה דתי, הוא היה מוריה. יש אדם נטייה אוניברסלית 99% וגם הוא אוהב פולקלור דתי, קצת קידוש, קצת זה, למה לא, זה נחמד. גם עם ישראל זה נחמד, זה צריך להיאבק בצה"ל לטובת עם ישראל, למה לא? אבל לא יותר מדי, הוא יהיה במרץ. ובכולם יש קודש. צריך להבין את זה, בכולם יש קודש. הקודש הוא לא שייך רק לדת, לא שייך רק ללאומיות, ולא שייך רק לאוניברסלית. הקודש העליון, קודש הבריחו, מופיע בכל. עכשיו, כל מי שטוען בלעדיות
שיש רק את זה הוא בשקר. הוא רואה את הכל בזווית הראייה שלו, של הדתיות. לא מעניין אותו לאויות, לא מעניין אוניברסליות. כששואלים אותו שאלה בכנסת, האם כדאי לעשות את זה או את זה, מה אתה מציע? רגע, רגע, בוא נראה. כמה זה עושים שמירת שבת, כמה כסף לישיבות, כמה לימוד תורה, אני בעד. לאומיות לא מעניין אותי בכלל, תתפוצץ את המדינה. והשני, מה זה יתרום לחיזוק הלאומיות הישראלית? דתיות לעזאזל, אוניברסליות עוד פחות. הוא בשקר. וכנל מי שרק אוניברסלי. העיקר טובת הכל, טובת כל אדם. ימות המדינה, ישראל לא מעניין אותי. אם מחק הדת בישראל לא מזיז. שלושתם הם בשקר. באותה רמה. אין אחד יותר טוב מהשני. כל מי שאקסקלוזיבי רק בנטייה שלו, ושולל לחלוטין את שאר הנטיות, הוא חולה נפש. זה שתומך בתורה? כמובן, כי זה לא, הוא לא הבין מה זה התורה. לכן אמרתי את הדתיות. הקודש התחתון הרב הוא קורא לו. עכשיו יש אדם, וזה לגיטימי לחלוטין, אומר אני יש לי 70% נטייה לדתיות. 15% לאוניברסל, 15% ללאומיות. אבל אני שמח שיש אנשים אחרים שאצלם זה הפוך. כי הם דואגים ללאומיות כמו שצריך. ואני שמח שיש אנשים אחרים שיש להם נטייה מאוד מאוד חזקה של אוניברסליות. הם יוצרים את האיזון במדינת ישראל. אני לא כזה. אני לא שולל. לא רק שאני שולל, אני מחזק אותם. כל הכבוד. אם אפשר לתרום, אני אתרום. זה לא התפקיד שלי. אני נולדתי כזה. תפקידי להפיץ תורה בישראל, אני ראש ישיבה. אני שמח שאנשים נטייה לאומיות חזקה מאוד, ולכן הוא יהיה רמטכ"ל מן הסתם. ואחר הוא יהיה אוניברסלית, הוא יפתח את הדת הכלל עולמית, הוא יעמוד בראש האוניברסיטה בירושלים, משהו כזה. אני שמח. זה תוכן הפסקה שנלמד בי"ח. טוב, אני רואה שגמרא מאוחר, אנחנו כאן היום.